יש לך חופש. אוקיי. אבל מה כתוב פה? שאם אתה מטיל ספק, חכי, את לחוצה? יש פה עוד שלושה דפים. לא. אוקיי. כתוב ככה, אבל אם היית לחוצה יותר, אז היית קוראת הפרק הזה קודם, נכון? אבל לא קראת. וזה אומר שאת לא מספיק לחוצה. כמו היה אחד שהיה לו מלא שאלות על אלוהים, אבל אמר, עכשיו אני בחופש בצפון. אז חפש את אלוהים עצמך. נכון, נכון, אם הוא היה חולה, אמרו לו, תקשיב, אם אתה לא לוקח תרופה היום, אתה מת מחר. לא, לא, תראה, אני מאוד אשמח להיות אלוהים, אבל אפשר לדחות את זה בשבוע. בסדר גמור. זה כבר נעצר השמש. כן, כן. נכון, אבל יש בזה איזשהו... יש בזה המון. טוב, בוא נתקדם. כל אחד שיתבונן לעצמו. עכשיו, זה דבר שהוא כל כך פשוט, שאפילו לא רציתי לכתוב אותו. אמרתי, בן אדם צריך להבין את זה מעצמו. כאילו, מה אתה... לא, זה פשוט... כאילו, מה... אני מאוד רוצה לדעת, אבל בוא נתחיל את זה לשלושה ימים. אבל יש היגיון בזה. היית יכול לפתח את זה, כאילו... לא בא לפתח את זה. יש בעולם מלא משוגעים, אני לא מתנדב בבתי משוגעים. יש בית משוגעים אחד, אני מתנדב מדי פעם, לא צריך להיסחף. אוקיי, אז תקרא עוד פעם, ומי שמטיל ספק, תקרא את זה עוד פעם. ומי שמטיל ספק אמיתי בקיומו של כל דבר כלשהו, של דבר כלשהו, אם הטלת הספק היא אמיתית, הרי שממילא זה אומר שהוא מטיל ספק גם בקיומם של כל הדברים שבעולם. למה? כי אם אתה שיקרא עוד פעם, כי כאשר יש לאדם ספק אמיתי לגבי היש והם, דיינו, כאשר יש לאדם ספק אמיתי, אם באמת יש או אין, איזה דבר שנראה בעיני אדם כיש אין, הרי שבעצם האדם מטיל ספק אמיתי לגבי הקיום של היש אין כולו. לדוגמה, בן אדם שלוקח דבר אחד ואומר, רגע, יש או אין את הדבר הזה, נגיד, דוגמה, יש לי בחירה או אין לי בחירה, אם הוא הולך עד לשורש הראשון של יש בחירה, אין בחירה, זה בעצם אומר שהוא מטיל ספק ביש אין. ואז אם באמת יש לך ספק לגבי יש אין, אז גם אמור להיות לך ספק לגבי כל דבר יש אין. יש אני, אין אני, יש חלון, אין חלון, יש זה אין. כן, לגבי כל... יש הכל בכל הכל. אוקיי, מה שאמרתי זה נכון, אבל בן אדם צריך לגלות את זה בעצמו. איך בן אדם יכול לגלות שיש את כל היקומים המקבילים האלה, על ידי שהוא יטיל ספק, יש או אין, יש או אין, אם הוא יעשה את זה מספיק פעמים, הוא יחווה שזה אחד. כאילו, מה שאתה אומר, שכל מה שאמרת לגבי היקומים, זה אתה אמרת, אנחנו מאמינים לך. את לא אמורה להאמין. את גם לא אמורה להאמין. לראות את זה. נכון, אני מסביר את זה. זה משהו בדמיון. רגע, אני מאמינה. זה משהו בהבנה. זה משהו בהבנה המוחשית, שאתה יכול למשש אותו. אבל אם אתה יכול להשתיע לך פה? כן, כן. כן, כן. אבל אם אתה רוצה שזה יקרה, אתה צריך להטיל ספק באמת. אני מטיל ספק גם בזה, כי אני לא רואה את זה בעצמי. סבבה. וטוב שכך. והייתי מאוד מעניין... פה אתה לא אמור להאמין. ראית? איך אני אאמין? תשובה, אל תאמין. תברר. פה אתה לא אמור להאמין. אני מגלה איך זה יקרה לך. על ידי שאתה ביום יום לוקח דברים קטנים ובודק אותם. אם ביום יום תטיל ספק בדברים קטנים, זה הביא אותך בסוף להבין את הכל. ומה, לחוות את המצ... מה שאתה רוצה. התורה מוחשית שונה, לא מגיע. מה שאתה רוצה בסוף תקבל, אוקיי? מה שבא לך תקבל. תבחר מה אתה רוצה. לא, זה לא, אולי הוא מדבר כאילו שהדברים... הרי השתנו. תקשיב, מה שאתה רוצה שיקרה, יקרה. וגם אם תתחרט, גם זה יקרה. מה שבא לך יקרה. מה שבא לך. דמיין מה בא לך, תקבל. בסדר? אתה רוצה לשנות, אתה רוצה תקבל. מה שבא לך. איזו בחינה. צ'ק פתוח, אלוהים נותן לך צ'ק פתוח. מה שאתה רוצה, תרשום. לא. ומתי, מזומן, אבל אתה צריך לעבוד בשבילו. מתי אתה מדבר? עכשיו, יש לך עכשיו צ'ק פתוח. אתה רוצה לממש אותו? אתה צריך להטיל ספק. להטיל ספק? להטיל ספק, אבל לפעמים דווקא שאתה מטיל ספק, אתה לא מבין מאיפה להתקדם פה. אתה לא אמור להתקדם פה, אתה אמור להשתחרר מהרצון להתקדם פה. לדוגמה, נגיד שאתה לא יודע אם ללכת לעבודה או לא ללכת לעבודה. ואתה מתחיל להטיל ספק, ללכת או לא ללכת? אני רוצה לומר אפילו יותר מזה, אני נגיד, לבוא לפה או לא לבוא לכם? בסדר, בסדר. כן, לא ידעתי, אבל אמרתי טוב. בסדר, תעצור. ואני אומר, אני יעבוד או לא יעבוד, יש לו ספק. עכשיו הוא מתחיל להטיל ספק, אז הוא עוד יותר מתרחק, הוא לא יודע מה לעשות. נכון? אבל זאת המטרה, שבסוף תבין ששניהם טובים. אנחנו לא המטרה שבסוף תגיע למסקנה שאתה חייב את זה או חייב את זה שתהיה בצמצום. המטרה היא שתטיל ספק. ושתשתחרר מהצורך. ומי אמר ששני טובים? אולי שניהם רעים?
שניהם רעים זה גם אותו דבר. שניהם רעים זה גם אותו דבר. שנייה, תעצרי. בסוף אתה לא אמור להגיע למסקנה ששניהם טובים ושניהם רעים, אתה אמור להגיע למסקנה ששניהם שווים. ואז מה שיקרה איתך יקרה, זה כל המשנה. אבל בוא נאמר, יש לי דוגמה אחרת. נניח בן אדם, לא יודע מה, חוטפים אותו. והוא עכשיו בשבי, או בכלא, אולי... יש טעות, יש טעות. שופט אומר לו גזר דין, אפילו מטעות, הוא לא אשם באמת. אוקיי, מה השאלה? נגיד הוא בארץ זרה אפילו. הגעת לתאילנד והחליטו... טוב, טוב, מה השאלה? אתה בכלא עכשיו. לא משנה, טעות. אני רק רוצה לתת לך את הספר. איך אתה בכלא, משתחרר ונהנה? אני אסביר. ואתה מוגבל בין ארבע קירות? אני אסביר, אני אסביר. קודם כל אני רוצה להסביר למה הוא שואל את השאלות בזה. אני יודע שלך זה מוזר. יש פחד מזה. תקשיב, תחכה, תחכה. אבל אנחנו חושבים בכלא? אני סבלנות. לא, לא, לא. תקשיב, תעצור. את שומעת? כן. הסיבה שהוא שואל את השאלה ככה, זה כי זה יותר מוחשי עבורו. הוא איש אמת. למה הוא איש אמת? כי הוא אומר, אני לא רוצה לשאול את השאלה תיאורטית, ואחר כך בזמן אמת לראות שזה לא מחובר. הוא אומר, אני אחווה את הבעיה, ועכשיו בחוויה הזאת תפתור לי אותה. הוא רוצה, הוא אומר, זאת הבעיה, הוא רוצה לחוות את הנפרדות, הוא רוצה... גם לא, אולי יתאו, אולי יפקו אותו. הוא רוצה לחוות את הנפרדות, ותפתור לי אותה. הוא רוצה שזה יהיה מוחשי השאלה, לא סתם שאלה, לא להטיל ספק סתם. הוא רוצה להטיל ספק באמת, באמת לחוות את השאלה. לכן הוא שואל את זה באורך. עכשיו, מה התשובה? בסדר, תקשיב. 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 בן אדם נמצא בכלא. גלעד שליט נמצא בכלא, רע לו. בסדר? למה רע לו? כי הוא חושב שיותר טוב שהוא לא יהיה בכלא. עד כאן אנחנו מסכימים? אפילו לא נקרא את שאיתו... מה שאלתי? מה שאלתי? תענה למה שאני שאלתי. גלעד שליט בכלא עכשיו? אולי. אולי. אוקיי. הוא חושב שרע לו? נניח, אם הוא בכלא הוא חושב שרע לו, נניח. אולי. למה שבן אדם יחשוב שרע לו בכלא? כי הוא חושב שיותר טוב לא להיות בכלא. נכון. הגיוני, מה זאת אומרת? עכשיו, אם כשהוא יושב בכלא, יושב את עצמו רגע, מי אמר שזה יותר טוב להיות מחוץ לכלא? אולי זה יותר טוב להיות בכלא? מה זאת אומרת? אבל כולם רוצים לשחרר אותי. מה, כולם משוגעים? מה, ההורים שלי בכל מדינת ישראל שרוצים לשחרר אותי? יש חופש, אתה לא מוגבל. נכון, יש חוצת חופש, אתה לא מוגבל, נכון, נכון, ולכן אתה סובל, נכון? ואם אתה תטיל ספק באמת, מי אמר, אולי יותר טוב פה, אולי יותר טוב פה, אתה בסוף תגלה שזה אחד. בסוף זה לא ישנה לך. אתם רוצים, נשאר פה, מה שאתם רוצים. מה נשאר פה? בסוף אתה תגיע לחוויה, אין לי בעיה להישאר בכלא, מה אכפת לי? יש מצב שיוכל להיות שם בחפירות שאפשר לדעות עם עצמך? אוקיי. תאר לעצמך אם אין לו את הספר. יש לי שאלה. היה עושה הסכם שלום בין החמאס ל... רגע, הבנתם את זה? כל דבר. אולי הוא יגיע לספר, בלי הספר. אולי. האמת, אין לי הוכחה שזה לא ככה, אולי. אז אני מתחילה, אבל לי יש הוכחה שזה ככה, אתה יודע מה הוכחה? איך ההוכחה שלך? תבדוק על עצמך, קח כל דבר שאתה חושב שהוא רע. תבדוק אם הוא באמת רע או טוב, תראה שזה אחד. שאין הבדל בינו, אין הבדל בין דבר לדבר. בין הסיטואציה ש... אבל בתנאי שבאמת תשאל, כי אם אתה תגיד לא, אין מצב. אז למה לפעמים קרה לי שנהניתי יותר בחוויה מסוימת, והרבה פחות בחוויה מסוימת? כי לא ביררת עד הסוף, כי חשבת שזה יותר טוב מזה. אבל זה משהו בחוויה, בהרגשה. נכון. מעבר לחשבתי, לא חשבתי. נכון, נכון. אבל החוויה היא תלויה בהבנה. אם אתה מבין שיש הבדל, אתה חווה שיש הבדל. אם אתה מבין שאין הבדל, אתה מרגיש שאין הבדל. אם לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, אם יש לך ביד שקל ושקל, בסדר? עכשיו, אם אתה חושב, ואתה צריך לשלם במכולת, עכשיו, אם אתה חושב שיותר טוב לשלם בשקל הזה, ואתה משלם בו, אתה אומר, איזה כיף שילמתי בשקל הזה, אבל אם אתה מבין שאין הבדל, אז אתה לא חווה הבדל, תלוי מה חווית, מה הבנת. ובאמת, באמת, אתה מרגיש, אתה חושב, במקרה תיאורטי, כן? לא תיאורטי, מעשי, אנחנו עוד מעשי. נניח, אתה אישית, היה קורה לך, שאתה יודע, שלא מאחל לך את זה, אבל שהיית כלב. אז לא אכפת לך אותו דבר, אתה מרגיש? אותו דבר. אותו דבר. אני מבחינתי שאני מדבר איתך, זה כמו להיות בכלא, אותו דבר. למה? כי מה זה שונה? אתה פשוט בחוויה כזאת, ככה אתה אומר. מה זה שונה בתכלס? אתה אומר שאתה הגעת למין רמה... בוא נסביר לך משהו, בוא נסביר לך משהו. בסופו של דבר, או שאתה רוצה את זה, או שאתה לא רוצה את זה. רוצה מה? את הדבר שיש לך. כל דבר, חוויה. אני עכשיו פה, אני עכשיו פה, עכשיו אני בכלא לדוגמה, אוקיי? עכשיו, או שאני רוצה את זה, או שאני לא רוצה את זה, נכון? כאילו, זה לא משנה איפה אתה נמצא, שאלה אם אתה רוצה את זה או לא. עכשיו, אם אתה מבין ש... עכשיו, אם אתה לא מבדיל ביניהם כי אין לך שכל, אז זה לא משנה לך. לא מבדיל ביניהם כי אין לך שכל, מה זאת אומרת? אם אתה דפוק בשכל, כמוני,
שאתה לא מבדיל, אתה אומר, לא יודע מה זה כלא, לא יודע מה זה חופש, אין לי, לא מבין בזה, זה חכמים מדי מבינים, אני טעם, אני לא מבין. אוקיי. אתה אומר, זה החכם, מבין, יש הרבה... אתה אומר, זה דפוק בשכל, אתה אומר... לא, לא, דפוק בשכל לגמרי, כמו אבן, אבן, אם תשימו אותה בכלא או תשימו אותה בבית, זה משנה, לא? לא מבין. אתה אומר על עצמך שזה דפוק בשכל? כן. אבל אתה... רגע, שנייה, שנייה, עכשיו. מה וכל זה? לא, זה עבדו עליך. אתה לא מבין, עכשיו אנחנו מגלים לך. אתה אומר דפוק בשכל מבחן לאנשים הטיפשים. ככה הם חושבים שזה דפוק בשכל. אתה רואה שאתה... אתה הולך הפוך על הפוך. אתה רואה שהבנת בסוף. עכשיו תקשיב. אם אתה דפוק בשכל, שאתה לא יודע להבדיל בין ימין לשמאל, אתה אומר, אני לא מבדיל בין אתמול למחר, אין לי הבדל. אם אין הבדל, אז לא יכול להיות חרה. זה א', אבל גם לא טוב לך. לא טוב לך שאתה בכלא, ולא רואה לך שאתה בכלא. שטוח. אבל, נכון, נכון. אבל, אם יש לך, אם אתה לא דפוק בשכל, אם יש לך קצת שכל, ועכשיו זה אומר לנגיד, אם יש לך קצת שכל, אז יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שאתה חווה, איזה מסכן אני שאני בכלא. אפשרות שנייה, שאתה אומר, איזה כיף לי שאני בכלא, אני אלוהים, אני רוצה להיות בכלא. כאילו, בשכל, השאלה גם איזה שכל יש לך. כי יש שכל שאומר, לא, אני אלוהים, אני רוצה להיות בכלא. אז זה כיף לי, אני אלוהים רוצה להיות בכלא. כאילו, זה רצוני. ויש שכל הפוך שאומר, לא, זה נגד רצוני, אני עבד, אני לא בחרתי להיות בכלא, ויש שכל הכי נמוך שאומר, אני לא יודע אם אני רוצה להיות פה, לא רוצה להיות פה. הבנתם? אבל, אז מה, באיזה גישה אתה הולך? בגישה, אני לא, אם אני רוצה להיות בכלא, או שזה לא משנה להיות שם או שם? מה? אני לא מוכן. זה לא משנה, ועדיין אני רוצה. יש עוד שלב. לא, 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 תקשיב, כל מה שאמרתי, זה שככל, אני אומר מה אמרתי, ככל שיותר תתבונן, יש הבדל בין כלא לחופש, תגלה בסופו של דבר שזה אחד. זה כל מה שאמרתי. עכשיו אתה יכול להתבונן, אתה יכול לא להתבונן, אתה יכול להגיד לא רוצה להתבונן, רוצה לצאת מפה. אבל איך זה בעצם אותו דבר? כאילו, בחופש, בחוץ, אתה יכול, יש לך חופש, אתה רואה טבע, אתה יודע, אתה נהנה. מה ההבדל? למה? כי יש לך, אומרים שה... זה שיש לך עוד... מי שעליו עבד עליך. לך ראש. עבדו עליך. גיוון. עבדו עליך. ככל שיש לך יותר אפשרות, אתה סובל יותר. למה? אם אתה בכלא, כל היום יש לך רק אפשרות אחת, אין לך התלבטויות. אוקיי. אם אתה מחוץ לכלא, יש לך מלא סבל, אתה לא אומר, אני אלך לפה, אלך לפה, אלך לפה, אתה לא יודע מה לעשות. איך אתה יכול להיות שמח בכלא? איך אתה יכול ליהנות מהחיים? איך אתה יכול? לא, אז יש שתי תשובות. נראה לי כמו חרא. בסדר, בסדר. יש שתי תשובות. תשובה ראשונה, אתה יכול להגיע למצב שאתה לא תהנה בכלא, אבל אתה לא תסבול בכלא. שיהיה לך שווה, אם אין הבדל בין כלא לחופש, זה אותו דבר. זה תשובה א'. תשובה שנייה, אם היית יודע שאתה אלוהים, ושאתה רוצה להיות בכלא עכשיו, ושזו ברירה שלך, מלכתחילה, אז טוב לך גם בכלא. אבל איך, אבל זה, ואין אדם לא רוצה להיות בכלא והוא שם, אז איך הוא יגיד לעצמו, אני אלוהים, אני מחרתי את זה, הוא לא בחר. תשובה, תשובה, הוא לא יכול להגיד את זה. אבל אם הוא יעשה, וזה גם לא יעבוד לו, גם אם הוא יגיד את זה, זה לא יעבוד לו. מה? אם בן אדם ינסה לשכנע את עצמו שהוא אלוהים ושהוא בחר, זה לא יעבוד. תעצור. וגם אם הוא ינסה לשכנע את עצמו שאין הבדל, זה גם לא יעזור לו. מה? אם בן אדם ינסה לשכנע את עצמו שאין הבדל, זה לא יעזור לו. ואם הוא ינסה לשכנע את עצמו שהוא אלוהים, זה גם לא יעזור לו. לא, זה לא יעזור לו. אלא...